מסכות? יאללה, מסכות לרעשנים. תשימי את הקומטה. לא מצאתי כיסוי ראש, אז בואו תשמעו מה עשיתי, הבאתי קומטה. ואם מחליפים, מכניסים את הפנימה, אז לא רואים את הסמל, אז אנחנו לא נדע את העמים. לא חייבת להיכנס עם כיסוי ראש. נכון. אני מעדיפה, אבל... היא מכבדת, היא מכבדת. בגיל 19 התחתנתי, באמת אחרי שבוע של שידוך. יש לי שני ילדים שנמצאים פה איתי במשמרות מלאה. צפיתי את זה, ידעתי בתוך מה אני חי, ידעתי שאני אגיע לסיטואציה הזו. אין לי כבר רעיונות, אני באה לבית הדין ואני אומרת, כל מה שאני רוצה זה חופש, זה רק, נכון, עשיתי החלטה מוטעת בגיל 19, אני לא צריכה לשלם עליה עד היום. התפקיד שלהם ייבחן בסוף, אני מקווה שהתפקיד שלהם יהיה טוב, אצלי עוד יש להם אפשרות שזה ממש יצא טוב, אני עוד בת 35, אני עוד לא 30 שנה עגונה, אני עוד לא סיפור כישלון נוראי של הרבנות, אני פה ואני אומרת, אני עוד סיפור שאפשר להציל, זה מה שאני מבקשת מהם היום, זה. עשינו עוד צעד היום, אני נמצאת פה הרבה, זה מתיש, אבל תודה רבה לדיינים שהיה להם רצון טוב. מה אמרת להם בדיון? אמרתי להם שלא מגיע לי כלא על הרחם שלי, ושגם התחתנתי בגיל 19, מגיע לי הזכות להתגרש בכבוד במדינת ישראל. הם היו קשובים? הם היו קשובים. בית הדין הרבני הוא נקודת הרתיחה החמה ביותר בין דת למדינה, בין היהודית לדמוקרטית. בתי הדין הם ערכאות רשמיות שהמדינה מסרה בידיהם, בין היתר, סמכות שיפוט בלעדית על גירושים. והגירושים בישראל הופכים נפוצים יותר. משנה לשנה עולה מספר הזוגות המבקשים לפרק. וכולם נכנסים לשם כך אל האולמות האלה. לרוב זהו הליך סטנדרטי, אבל עם קצת רצון רע הוא עלול להידרדר למבוי סתום ולשנים של סבל בלתי נתפס. סרבנות גט והגינות. את הגינות זה לעצור את חייה של האישה. אני מכיר את הנושא, אני מפגש עם עשרות נשים, אני מדבר איתם. זו המשמעות. זה סוג של חטיפה. מדובר במקרי קיצון, חלק קטן של תיקי הגירושין, אבל האחרונה נדמה שכולם מדברים על עגונות. בפברואר, בהליך בזק, הותרה שירה איסקוב מנישואיה למי שניסה לרצוח אותה. לפני שבוע, היה זה יושב ראש מפלגת הציונות הדתית, שנחלץ לשחרר עגונה. אני מזמינה אני אותך לאחד הדיונים, דניאל, אני ממש מבקש ממך. הפעולות המהירות, ולא פחות מכך התהודה הגדולה שלהם בתקשורת, יכולות ללמד על שיח חדש סביב הנושא. המודעות עולה, ואיתה גם המוטיבציה להציל עגונות מעגינותן. היי רבקה, ושלום לכל המאזינות והמאזינים. אני מזכירה, אני עורכת דין ניצן כספי שילוני, ואיתי כאן טוענת רבנית רבקה לוביץ'. ואנחנו כאן בפודקאסט מבקרות ברבנות. אנחנו מדברות כאן על כל מה שקורה מבעד לדלתיים הסגורות של בתי הדין הרבניים בישראל, על עגונות, מסורבות גט. המדינה הייתה בשוק לפני כמה שבועות, כמה חודשים, מהמקרה של שירה איסקוב, שהיא הייתה אישה שבעלה ניסה לרצוח אותה. אז עכשיו גם הבעל הזה לא מוכן לתת לה גט. וזה היה משהו שאנשים לא יכלו לסבול. ואז קרה שם משהו שלא קרה בהמון תיקים אחרים שלי. על הדיון הראשון, אימו עליו שיכניסו אותו לצינוק. זה לא קורה. זה לא קורה גם לנשים אחרות שהן פחות, הסיפור שלהן הוא עם פרופיל תקשורתי יותר נמוך. כמה תיקים אתה עומד מול קיר? זאת אומרת שבעצם אין לך מה לעשות. אין דבר כזה. אני מכיר תיקים שאני מטפס על קיר. אני מכיר תיקים שאני צריך לחפור מנהרה. אני מכיר. אבל אין דבר כזה תיק שאין לך מה לעשות. זה לא קיים. יש לנו מקרים מאוד קשים, כולל כאלה שהם תעלומה. התופעת ההגינות מצטמצמת מאוד במדינת ישראל, והתופעה של מי שכבר רוצה להגן, הוא יודע שבמדינת ישראל הוא לא יכול להגן, הוא נאלץ להימלט. כתוצאה מכך, שני שליש מהבעלים המאגנים שאנחנו מטפלים בהם, הם לא בארץ. שוב ושוב, המסקנה היא
אני רוצה אבל... שאי אפשר לרדוף אחרי הבעל ולרדוף אחריו לדרום אפריקה ולדרום אמריקה ולאיפה שבא לו להיות. אי אפשר להשאיר את המפתחות האלה, את הכוח הזה בידיים שלהם, והמדינה חייבת גם לייסד נישואים אזרחיים עבור אנשים שלא מעוניינים במשטר הדתי הזה, שלא מעוניינים בדרך הזאת שכרגע לעשות במסגרתה כל כך הרבה עוולות וכל כך הרבה מקרים לא מוסריים. סרבנות, נגד אלימות! אז האם הפתרון חייב לבוא מבחוץ? ב-2014, כמעט בסתר, נכתב בבית הדין הרבני בצפת אחד מפסקי הדין הדרמטיים מזה שנים רבות. הדיינים מצאו פתח לשחרר מנישואי האישה שבעלה נפצע בתאונה והוגדר צמח, ללא הכרה וללא סיכוי רפואי לקום. בית הדין מילא את מקום הבעל והעניק בשמו גט לאישה. אני מקווה מאוד שהאישה תחזור לחיים הרגילים שלה באמת כמשפחה ותמשיך את חייה. ואז מה קרה? הדיין הזה עצרו את הקידום שלו. נתנו לו מסר מאוד מאוד ברור. לא רק לו, לכל הדיינים. אם אתה תנסה לקדם את ההלכה, אם אתה תנסה לפסוק בדרכים הלכתיות יותר מתקדמות, תנסה לפתור בעיות בהלכה, אתה לא תקודם. מקרה קיצון אחר גרם לעורכת הדין ניצן כספי שילוני לחפש מסלול עוקף לבית הדין. אני הכרתי את צביה גורודצקי ואני השתגעתי מהמקרה שלה. 20 שנה הייתה עגונה, הבעל שלה היה בכלא. בית הדין הרבני הכניס אותו לכלא, אמר לו, אתה יכול לצאת כל שנייה מהכלא, רק תיתן לאישה הזאת גט. והבעל הזה הסכים לחיות כל השנים בכלא ולא לתת לה גט. וצביה הגיעה לבית הדין והתחננה, תמצאו לי פתרון, תמצאו לי פתרון. בית הדין אמר, לא, הידיים שלנו כבולות, אין מה לעשות. את צריכה לחכות שהוא ימות. ואני התייאשתי מבית הדין הרבני, ידעתי שהם לא יעשו כלום. ואז הקמנו את בית הדין הפרטי. את מבינה שבית הדין הזה הוא לא בית דין מטעם הרבנות הראשית. אנו מברכים אותך שתתחילי חיים חדשים, חיים משוחררים. כמה אנשים שוחררו ככה בבית הדין הזה? עד היום 4 נשים. זה לא פשוט, לא כל אחת, לא כל מקרה בית הדין הזה מסוגל לפתור. במקרה של גורדצקי, לצערי, היא הלכה לגוף שמתקרא בדין. 3 אנשים שהם לא דיינים, שכתבו החלטה, בלי לשמוע בכלל מה בא, לא פגשו אותו מעולם, לא יודעים מה הוא רוצה. גורדצקי לא קיבלה את הגט שלה, ובסוף היא פנתה לבית דין פרטי, כי אתם לא יכולתם לעזור לה. לא הצלחנו. לא הצלחנו. היא שמחה עליכם 12 שנה. בסדר גמור. עכשיו, מה ניתן לה באמצעות אותו נייר שהיא קיבלה? היא תוכל להתחתן, לצ'נקה גרושה משרד הפנים. התשובה היא לא. מה עשינו? בא ארגון נשים, לקח אישה מסכנה, השתמש בה, ועשה ממנה סיפור, ופיתח את הסיפור הזה, והמגמה של הסיפור, ופה הדבר החשוב, המגמה של הסיפור היא, אל תתחתנו כדת משה וישראל, כי אין אפשרות להתנתק מזה. שבית הדין שלנו שחרר את צביה גורודצקי. בית הדין הרבני נתן החלטה ארוכה שאומרת שצביה היא נשואה, לא משנה מה כל בית דין אחר יגיד, צביה נשואה. מאוד מאוד אכזרי, שאישה שחיכתה כל כך הרבה שנים, ובאמת היא חיכתה גם, היא באמת לא קיימה זוגיות בכל השנים האלה, היא באמת הייתה ילדה טובה. ואז בית הדין הרבני בא ומקריב אותה על מזבח המוניטין שלו. כל אישה שאני לא מציע למצוא לה פתרון, אני לא פגעתי, לא רק שלא פתרתי את הבעיה ההומניטרית של אותה אישה, אני גרמתי לנזק למדינה שלנו כמדינה יהודית. הנישואים כדת משה וישראל זה דבר ששומר עלינו כמדינה יהודית, ואת זה רוצים לפורר. יש ירידה מאוד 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 חדה בשיעור הזוגות שמתחתנים ברבנות בשנים האחרונות. יש כל הזמן ירידה, והם יודעים שהם מסתכלים עליהם, והם יודעים שהפופולריות שלהם נמוכה, אז הם מגיבים לזה. ההגינות היא כנראה הבעיה הבוערת ביותר מתחת לבתי הדין, ופתרון עין. בבתי הדין מדווחים על כ-180 תיקי הגינות פתוחים בכל זמן נתון. חלקם ימצאו פתרון, ובחלקם שום דבר לא קורה. אם זה או זה או זה או זה, לא אכפת לי מי יציג הצד החרדי שלהם, או הצד המתנגד להלכה, או הצד הפמיניסטי, לא אכפת לי. אני רק שיביאו לי גט. אז אם יתאפשר לך להתחתן שוב? אני לא אתחתן לעולם. לא במדינת ישראל. אני חיה במדינה, אני מכבדת את החוקים, אני רוצה לחיות לפי החוקים. אני מבקש שתקלו עליי, אני רוצה להתגרש. זהו, רק להתגרש. פרק הבא. זאת המהפכה?
זאת המהפכה. מה? המהפכה המוגבלת. המהפכה מוגבלת, מכיוון שאסור לנו לכתוב שזה תעודת כשרות, וחייבים לציין שהתעודה היא לא תעודה מטעם הרבנות הראשית, אבל יש כאן הצרה של, שיש כאן פיקוח, שיש כאן מישהו שבא לבדוק את הדברים, בדיוק כמו שהרבנות עושה.